למנוע מאיראן לפתח נשק גרעיני, למנוע מאיראן לפתח טילים בליסטיים שיאיימו על ישראל, ארצות הברית והעולם כולו. זהו היעד שלנו. תוך זמן קצר חיסלנו את הצורר חמינאי וגם בכירים רבים במשטר הטרור, חיסלנו את הרודן הישן והרודן החדש, מוג'טבא, הבובה של משמרות המהפכה, הוא אינו יכול להראות את פניו בציבור. כבר עכשיו אפשר לומר בוודאות, זו כבר לא אותה איראן, זה כבר לא אותו מזרח תיכון, וזו גם לא אותה ישראל. אנחנו לא מחכים, אנחנו יוזמים, אנחנו תוקפים, ואנחנו עושים זאת בעוצמה שלא היה כמותה. יצרנו ברית שלא הייתה כדוגמתה עם ארצות הברית, ברית עם ידידנו הגדול, ידידי האישי, הנשיא טראמפ. אנחנו מדברים כמעט כל יום, מדברים חופשי על הבר, מתמקדים, מחליפים רעיונות ועצות ומחליטים יחד. אני לא הייתי מוציא פוליסות ביטוח חיים על אף אחד מהמנהיגים של ארגוני הטרור ופטרון הטרור שלהם, ואני לא מתכוון למסור כאן דיווח מדויק מה אנחנו מתכננים ומה נעשה.